חשבנו בשבת קודש לומר יסוד גדול ויסוד מפחיד. נסתכל על משה רבנו. משה רבנו, אבי האומה, אבי האומה מבחינת התורה, מבחינת שהוציא אותנו מארץ ישראל. משה רבנו גאל אותנו, קרא את הים, 10 מכות. משה רבנו עשה לעם ישראל דברים ששום אדם לא עשה. אם נסתכל בהיסטוריה של עם ישראל, התנ"ך יושב מבריאת העולם עד סוף התנ"ך על 3,500, 600, 700 שנים, על זה יושב התנ"ך, אחר כך המשנה, אחר כך הגמרא, אחר כך הראשונים, האחרונים, אבל התנ"ך יושב על 3,000 וכמה שנים, מבראשית ברא את השמיים ואת הארץ עד סוף הנביאים, התנ"ך יושב על 3,500, 600, 700 שנים יושב התנ"ך. אם נסתכל על כל התנ"ך, מהדמות הגדולה שהיה שליח של אלוקים לספר על בראשית, על שמות, על ויקרא, על במדבר, לכתוב מכוחו את דברים, זה משה רבנו. משה רבנו היה ראיה מימנה, הגדול שבעם ישראל, המיוחד שבעם ישראל, המרומם שבעם ישראל, ועבדי משה הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, נאמן בכל ביתי, הוא נאמן של הקדוש ברוך הוא, הוא נאמן בכל הבית של הקדוש ברוך הוא, אין לקדוש ברוך הוא ולא היה לקדוש ברוך הוא מבלתי פתו של משה, שום אדם ברמה של משה רבנו. ומשה רבנו אחד התוואים החזקים אצל משה רבנו, רחום וחנון, סולח. עם ישראל עושה בעיות, מוותר. חושדים אותו באשת איש, מוותר. חושדים אותו שהוא גנב, מוותר. משה רבנו רחום וחנון, מוחל על כל דבר. כל מה שעושים למשה רבנו, סולח. כל מה שעושים למשה רבנו, מוותר. על הכל, מישהו יכול להיזכר משהו אחד שמשה רבנו לא ויתר? משה רבנו ויתר על הכל. דבר אחד, משה רבנו לא מוותר. מתי שמשה רבנו רואה את קורח ועדתו, שקורח ועדתו קמים נגד משה רבנו, מדברים על משה רבנו קשה, חולקים על משה רבנו, מחלוקת קשה, משה רבנו לא מוחל. וננסה לנתח בשביל להבין לחיים שלנו, ליומיום ולקשר בין אחד לשני, בין חברים, בין שותפים, בין בעל ואישה, בין אנשים ברחוב, ננסה לקחת את כל מה שהתורה מספרת לנו על משה ועל קורח ועדתו, ונלמד משם דברים לאדם הפשוט, לרב, למנהיג ולכל אדם ואדם. המחלוקת של משה רבנו וקורח ועדתו מתחלקת לכמה אנשים. איש אחד, קורח. קורח היה איש אחד. אם ניקח את כל החבורה של קורח ועדתו ונחלק אותם, איש אחד זה קורח. קורח היה ממשפחת לוי, קורח היה בן אדם חשוב, תלמיד חכם, הארי הקדוש אומר צדיק כתמר יפרח סופי תיבות קורח. קורח היה איש גדול, היה השיר הכי גדול בעולם, אף אחד לא היה באושר של קורח. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא שמר את הכסף לשלוש חתיכות, שליש היה לקורח, שליש לכל העולם, ושליש שמור לעתיד לבוא. אז קורח, כל הכסף שיש היום לאנשים, מיליארדים ומיליארדים, זה כלום לעומת מה שהיה לקורח. בממדים של אותם תקופות, הכל על פי ערך של אותם זמנים. היה מרים את ארון ברית השם, היה חשוב, היה לו זכות אבות, היה לו תורה, היה לו, קורח היה אדם רציני. זה היה איש אחד של המחלוקת. איש שני של המחלוקת היה און בן פלט. און בן פלט היה אדם מספר שני במחלוקת. הוא היה בן אדם חכם, מושכל, ירא שמיים, תלמיד חכם, אדם בעל מעלות גדולות, רב גדול. און בן פלט היה תלמיד חכם, היה רב גדול, היה אדם בעל משקל גדול ובעל ערך גדול. שאם הוא אומר לעם ישראל משהו, עשרות או מאות אלפים שומעים לו. היו הזקנים, 205 זקנים, רובם היו משבט ראובן. רובם אנשים משבט ראובן, גם און בן פלט היה מראובן. כל הזקנים, התלמידי חכמים שהיו, הזקנים שהיו עם קורח ועדתו, היו משבט ראובן. והיה דתן ואבירם. שדתן ואבירם היו עוד נטבח בכל החבורה של המחלוקת נגד משה בקורח ועדתו. אם נסתכל בספר דברים שמשה רבנו מסכם את כל התורה כולה,
משה רבנו אומר שהאדמה פצתה את פיה ובלה את דתן ואבירם ואת כל הדתם. הוא לא אומר קורח ועדתו. למה לא אומר קורח ועדתו? הרי מי היה בעל המחלוקת? קורח. ומתי שמשה רבנו מסכם את התורה, וספר דברים זה משנה תורה, שמשה רבנו אוסף את כל מה שהוא עבר 40 שנה במדבר, ולכן הגמרא אומרת אין אדם יורד לסוף דעתו של רבו, אלא אחרי 40 שנה, כי בני ישראל לא הבינו מה שמשה אומר להם, רק אחרי 40 שנה הבינו שכל מה שמשה אמר צדק. 10 שנים חשבו אולי הוא טועה, 15 שנים אמרו אולי יש לו אינטרס, 20 שנה אמרו אולי כך, אחרי 40 שנה הבינו שכל מה שמשה רבנו אמר, כזה ראה וקדש, משה רבנו צודק. אז מגיעים למשה רבנו סוף החיים שלו לפני מותו, הוא מסכם את ה-40 שנה במדבר, את כל מה שקרה עם בני ישראל, ומשה רבנו מסכם בספר דברים את מחלוקת קורח ועדתו, איך רבי שמעון? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרות ודי זהב. האדמה פצתה את פיה ובלה את מי? לשון של התורה, פצה את דתן ואבירם ואת כל הדתם. מי הוציא את זה בפסוק? פצתה האדמה את דתן ואבירם, איפה קורח? איפה קורח? הרי המחלוקת שהייתה של קורח ועדתו נגד משה, איפה קורח? איפה הבעל מחלוקת הגדול? איפה האדם שעשה את כל הבלגן? איפה האדם שעמד נגד משה על הציצית שלא צריך ציצית אם יש בבית ספר תורה ולא צריך מזוזה ומה צריך ואיך צריך ועשה נגד משה רבנו את כל המחלוקת? למה משה רבנו לא מזכיר אותו בתורה בספר דברים שהוא היה השם בכל המחלוקת של קורח ועדתו?